אני רק הלב עיוור, זורק את חיי בחוש. או שיט! רז, תודה שהצלת אותי, נחש שלי. מה קורה רז? יום הולדת שמח, מזל טוב, עד 120, המון בריאות, אושר, שמחה, ששון. אתה ילד מצחיק, חכם, נבון, כיף להיות בחברתך, שתישאר ככה, אני מת עליך. כל פעם בהפסקות, אתה יודע, בחלון, בימי שני, אנחנו עושים שטויות, ווליצר לפעמים מצטרף, לוקח לך מהאוכל, אני מת על זה, אני מת עליך. רק שנשאר חברים גם אחרי הלימודים. אני בטוח שהקשר שלנו יהיה חזק, אני מת עליך, אתה ילד מקסים. ותזכור שלא תמיד צריך להקיש כמו נחש אמיתי. אז אני רוצה לאחל לך מלא מזל טוב. זה יום הולדת 18 שמח. זה לא נתפס בשבילי שאתה כבר בן 18 ואיך שהזמן עובר כל כך מהר. זה מרגיש כאילו רק אתמול נסענו עם סבא שלך לבאולינג והזמן טס. אתה כמו אח בשבילי ואני אוהב אותך בטירוף. אני זכיתי בך, ואני חושב שזאת הזדמנות מעולה להגיד לך כמה אני מעריך אותך וכמה אני לומד ממך, ואין עוד אנשים כמוך בעולם, רז יש רק אחד. אני מאחל לנו שנמשיך להזדקן ביחד, ושנהיה שם אחד בשביל השני, ושנצחק ונבלה ונעשה חיים ביחד, כי הכי כיף לי איתך בעולם. עכשיו מגיע השלב של הברכות החרושות, אבל אני אגיד אותם בכל מקרה. אז שרק תמשיך לחייך, ושרק תמשיך להיות מאושר, ושתהיה בריא, ושתכבוש כל מטרה ופסגה שאתה רוצה, ושאתה מציב לעצמך, כי אני מכיר אותך דקה או שתיים, ואם יש משהו שאתה רוצה, אתה תשיג אותו. אולי חוץ מלהיכנס לברים, אבל עכשיו שאתה בן 18 גם את זה אפשר לעשות, אז יאללה, תבחר מה שבא לך ונלך. אני אוהב אותך מלא, יום הולדת שמח, יונתן. מימנוב, מזל טוב ליום הולדתך 18. אתה חבר באמת מדהים, ואני מאוד אוהב אותך. ואומנם אתה לא אוהב את הקבוצות הנכונות באף ספורט אפשרי, ואומנם אתה עוד צריך להשתפר קצת בפינג פונג, אתה יודע, אבל אני באמת מת עליך, ויום הולדת שמח. ורז איש המימן, מזל טוב, סוף סוף אתה חוקי. אתה החבר הכי טוב שאפשר לבקש, אני מת עליך ומאחל לך את כל הטוב שיש. שנמשיך ללכת למשחקים של הפועל, ושתמשיך לריב איתי כל הלילה על NBA בוואטסאפ, ולהפסיד לי בטוקר ובפיפה כל הזמן. מזל טוב, אוהב אותך, ויאללה פועל. רז, מלא מזל טוב. קודם כל אני רוצה להגיד לך כמה אתה חשוב לי וכמה הקשר שלי איתך הוא חשוב. אני מאחל לך השנה שתצליח לבחור את הבחירות הכי טובות בשבילך ולבוא לכולם עם הגישה הכי טובה שיש. אני סומך עליך ובטוח ב100% שאין דבר שאתה רוצה להשיג ואתה לא יכול להצליח להשיג אותו. אני שמח שאתה שותף שלי לחוויות, למחשבות, לצחוקים וכמובן לעבודה, ובטוח שנעבור עוד מלא ביחד. לסיום אני אאחל לך שתמיד תהיה מוקף במשפחה שלך ובאנשים שאוהבים אותך ועושים לך טוב, ושהדבר הכי יציב בחיים של כולנו, הפסדים של הפועל, יישאר כמו שהוא, ושתמיד יהיה לי על מה לצחוק עליך בנושא הזה. אז אוהב אותך המון מזל טוב, תהנה ביום הולדת 18 שמח, ומזל טוב. רז זינקה, רציתי להגיד לך מזל טוב, ושאני אוהב אותך ברמות, ואני מקווה שאתה נהנה ביום הולדת. ואני יודע, אני מתגעגע לכל הדייטים שהיינו עושים לפני הספורטק, זה היה כיף רצח, חייבים לחזור לעשות את זה. אז אני מקווה שאתה עושה את כל מה שאתה רוצה ביום הולדת, ושאתה קיבלת כל מה שאתה רוצה, כי וואלה, 18 זה חתיכת יום הולדת, כאילו, זה די מטורף, אני לא מאמין שאנחנו כבר שם, כאילו. רז, יום הולדת 18 שמח, רציתי לאחל לך מזל טוב, ולומר שאתה חבר מצוין, ואני שמח שפגשתי אותך, ובהצלחה להיות מבוגר. רז, היקר, מזל טוב, נפלך הרבה. פרנסה, הצלחה, אושר, בריאות. כל מה שנבחר בחיים תצליח, שתגשים את כל משאלותיך. אוהב אותך, גברי. טוב רז, אז קודם כל המון מזל טוב. אלם שאתה בן 18, סוף סוף יהיה חוקי שנקנה אלכוהול. אתה לא, אני לי, יש עוד זמן. אני מאחלת לך באמת שתישאר חייכן וסמיילי כמו שאתה. אני מאחלת לנו שנמשיך את השיחות הכיפיות שלנו, ושתמיד, כאילו, באמת אני אוהבת אותך שאפשר לדבר איתך על הכל, ושאתה יודע להקשיב, ושאתה תמיד יודע לתת עצה טובה. אני ממש שמחה שהתחברנו ככה בתיכון, ושיצא לנו להכיר. אני לא אשכח לך את החודש שעבדתי ביוטלו בגללך, זה היה ממש סיוט. חוץ מזה, אני ממש אוהבת אותך, ומאחלת לך שתישאר בריא ושמח כמו שאתה, והמון מזל טוב. אז המון מזל טוב.
קודם כל אני רוצה להגיד שאני ממש שמחה שיצאנו להכיר, גם אם זה דרך הכת של אוטלו, אבל לפחות יצא מהמקום המסריח הזה משהו טוב. אני רוצה לאחל לך המון אושר ובריאות והצלחה, גם בצבא, גם בסוף בלימודים, ממה שנשאר. שתפסיק להיות מרגרינה, שתפסיקו להפסיק לי, סתם. אני אוהבת אותך ממש ממש, ואין אנשים כמוך, באמת, אני אוהבת אותך ברמות. מזל טוב. רז, יא מהמם, מזל טוב. תמשיך להיות כזה חכם וחרוץ וחמוד ונשמה טובה. מאחלת לך המון המון טוב. חיבוק ענק, מזל טוב. רז השאור שלנו, מזל טוב, עד 120 שנה, אושר, בריאות, הצלחה, שמחה, שתמיד תהיה מאושר ובריא, שתהנה ביום הולדת, אנחנו אוהבים אותך המון המון המון, מזל טוב. תן נשיקה. נשיקות. מזל טוב רזוש. המון בהצלחה בלימודים, בבגרויות, איזה פרצוף יש לך, שיהיה לך שירות קל ומשמעותי, שתתגייס מה שתרצה, שתהיה מאושר. דניאל, מה אתה מאחל לרז? הוא גר ביום הולדת. הוא גר ביום הולדת? כן. וואו. ואין כיף ומתנה. ומתנה. נגיד לו מזל טוב. מזל טוב. יאלי, מה אתה מאחל לרזוש? לא דבר. אוהבים אותך רזי. מזל טוב רז. מזל טוב רז, אוהבים המון, שרק תהנה, תהיה מבסוט, גיוס נעים. רזוש, מזל טוב. מזל טוב. המון בריאות, אושר, הצלחה וכל הטוב שבעולם. אוהבים מאוד מאוד. מזל טוב רז, שתצליח ותמיד תהיה מאושר ושמח, בבריאות, באושר, בהצלחה ובהצלחה בגיוס. מזל טוב, אוהבים אותך. מזל טוב, רזוש. 18 שמח, יא מלך. מאחלים לך בריאות, הצלחה, אושר, שיהיה לך כיף בצבא, הרבה אהבה, אוהבים אותך מלא. מזל טוב יא גבר. המון מזל טוב, ויום הולדת 18 שמח רז יקר. מי היה מאמין כשהגעת לגיל הזה, אבל זה מדהים לראות איזה בן אדם צמחת להיות. רגיש, אכפתי, אוהב ואהוב על אחרים. מאחל לך הצלחה בכל אשר תפנה, ואני בטוח בזה, ולעוד הרבה שנים של ביחד. טוב, לרז המקסים, מאחל לך הרבה מזל טוב, אושר, הרבה נחת, הגעת לגיל 18, גיל 18 זה גיל משמעותי. מאחל לך את כל הטוב שבעולם, תמשיך לבוא להופעות של חיים משה, לרכש חדש, לאולטרס, ומאחל לך מפה את כל הטוב וכל האושר שבעולם. רז, מה קורה גבר? יום הולדת. מה אפשר לאחל לילד שיש לו גם חבורה של בני 18 וגם חבורה של בני 50 פלוס זקנים? רז, רגע רינגו, אני מאחל לך יום הולדת שמח, תהיה מוקף בחברים, תסיים את הבגרויות כמו שצריך, יום שמח, בהצלחה בצבא, שתקבל את התפקיד שאתה רוצה, תמשיך לא לגלות לנו את כל הטריפים שלך בסטוני, גועל נפש. ואני אצטט בציטוט של חבר יקר שלנו, שהוא שחקן קולנוע ידוע. זה הולך ככה: You sit here and you almost cry. אז רז, יום הולדת שמח. אני ממשיך עכשיו ברשותך לראות סרט מתח. Like a kid, but I don't want to grow old to be... וואו, מדהים, מי הרוצח? אני בלחץ. Just myself. רז האלוף, אתה בן 18, מי היה מאמין? רק אתמול היינו בברית שלך בדימון, ועכשיו הפכת לגבר שפורס כנפיים. אתה שילוב של מזרח ומערב, ירושלים ותל אביב, טוב לב, רגישות ושכל רב. אז אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם, תמשיך לשמוע את חיים משה, ותמשיך להתאמן כמובן, תרגילים חדשים, אוהבים אותך מלא מלא מלא, כל הטוב שבעולם.